שלום לתלמידי איזי ווי, בואו נסתכל על השאלה הבאה בהסקה מדעית. אומרים לי שחוקרים ערכו ניסוי על שתי קבוצות ילדים. קבוצה א' למדו לשחק שחמט, מה שנקרא משחק המלכים. קבוצה ב' למדו לשחק כדורגל כל יום במשך חודש. אחרי חודש נערך מבחן, יופי, כבר אנחנו אוהבים מבחנים, לכל אחד מהקבוצות, ונמצא שממוצע הציונים של קבוצה א', א' זה אלה ששיחקו שחמט, היה גבוה יותר. מכך הסיקו החוקרים שלימוד שחמט מפתח את האינטליגנציה. איזו מהטענות הבאות מחלישה את המסקנה? בואו נסתכל, תשובה אחת אומרים לי, תלמידי קבוצה א' נבחנו בכדורגל ותלמידי קבוצה ב' נבחנו בשחמט. מה? רגע, מה זה הקשקוש הזה? אנחנו הנחנו שהתלמידים של שתי הקבוצות נבחנו באותו מבחן, ותלמידי קבוצה א' קיבלו ציון גבוה יותר, ולכן הניחו שלימוד שחמט מפתח את האינטליגנציה. עכשיו אנחנו מבינים שבכלל כל אחד נבחן במשהו אחר, וזה לא דווקא היה מבחן אינטליגנציה. זאת אומרת, הבסיס למסקנה הוא חתיכת קשקוש מקושקש, אז ברור שזה מחליש. תשובה אחת מתאימה לנו, אבל רגע, אפשר כבר כאן לעצור? לא. צריכים לבדוק תשובות נוספות. אגב, פה זה גם כל הנושא של הנחת יסוד. הנחת היסוד שלנו זה שהתלמידים בשתי הקבוצות נבחנו באותם מבחן. בלי זה הרי אי אפשר להשיג מסקנה. ברגע שיררו את זה, זה מחליש את המסקנה. בואו נסתכל על התשובה השנייה. רוב הילדים שלמדו לשחק כדורגל התאמנו בחוץ בקור והגיעו למבחן חולים. עכשיו יש לנו מה שנקרא הסבר חלופי. קודם אנחנו שקבוצה א' הצליחו יותר, למה? כי שחמט מפתח את האינטליגנציה. עכשיו מקבלים הסבר חלופי. זה לא שהם הצליחו כי שחמט פיתח להם את האינטליגנציה. הם הצליחו יותר כי מי שלמד לשחק כדורגל, שזו קבוצה ב', הגיעו למבחן חולים. וכמו שכולנו יודעים שמגיעים למבחן חולים, זה לא התפקוד המקסימלי. אז גם תשובה 2 בעצם מתאימה לנו. עכשיו, יש לי כזה דבר שגם תשובה 1 וגם תשובה 2 מתאימות? בוודאי, הנה תשובה 4 אומר לי, תשובות 1 ו-2 מחלישות המסקנה, וזו אכן התשובה הנכונה. עכשיו, רק בשביל הספורט נסתכל על תשובה 3. במשחק כדורגל שנערך בין שתי הקבוצות, ניצחה קבוצה ב' את קבוצה א'. סליחה, מה שיש לי פה בתור, אומרים לי שקבוצה א', יש להם ממוצע ציונים גבוה יותר, אומרים לי שהסיקו שלימוד שחמט מפתח את האינטליגנציה, משחק כדורגל בין שתי הקבוצות, אין שום קשר. אני יודע שיש פה הרבה שאוהבים כדורגל, אבל זה לא נחשב לעומדן לאינטליגנציה. לכן תשובה 3 היא בכלל למלם. הנתון הזה הוא לא מעלה ולא מוריד, והתשובה הנכונה היא תשובה 4. מקווה שברור, ואם יש עוד שאלות, אז תכתבו לנו או תשלחו לנו בוואטסאפ.